אני מבין. אז מי בעצם נותן אסמכתאות למה שאתה אומר כרגע? מה שורשים המדעיים של כל הדבר הזה? האסמכתאות מתחילות כבר משנות, מתחילת שנת 1900, שאבות המכניקה הקוונטית הבינו שבעצם הכל אנרגיה. טסלה אומר, הכל זה אנרגיה וחשמל. איינשטיין אומר, E, אנרגיה, שווה MC סקוור, מסה פלוס כפול ולוסיטי, מהירות בריבוע. היום מבינים שדרך האפיגנטיקה, הסביבה האנרגטית, היא זאת שקובעת מה יקרה בגנים שלנו ולא הגנים עצמם. והסביבה היא אנרגיה ומידע. הרבה רופאים אחרים שמגיעים מהשטח הזה, שהיו פעם בשטח המדעי הישן של המכניקה הרגילה, של הכימיה הרגילה, לא הכימיה הקוונטית, של הפיזיקה הרגילה, מתחילים להבין שאם לא מכניסים למשוואה את המערך האנרגטי, את המערך הפיקסלי או שהוא המערך מידעי, אין בעצם, הקיום של האדם לא יכול להיות מוסבר אחרת. אז בעצם, אם היום אני מגיע לך כמטופל, ואומר לך נגיד, יש לי מיגרנה, כן. אוקיי? או כאב כלשהו, איך הרדר עוזר לך לטפל בי? אז אם יש לך סתם דוגמה כאב ראש, כאב ראש הוא ביטוי של מערך מחשבתי, תודעתי, כימי, פיזיקלי שלך, שהוא כבר התערער. ושהוא מתערער, המערך הרדרי שלך, האנרגטי שלך, מתערער. ואז הביטוי, רק הביטוי, הכאב ראש. הכאב ראש הוא לא הבעיה שלך בכלל. הכאב בטן הוא לא הבעיה שלך. פריצת דיסק הוא לא הבעיה שלך. יש לך הרעור של המערכת שיוצרת את זה ומנהלת אותך. וברגע שאתה נותן מניה, אתה מחזק, אתה גורם לרדר שלך להתעצם בחזרה, לחזור ליכולות שלו, הביטוי הפיזיקלי לא מופיע יותר או שנחלש בהרבה. מבין. אוקיי, מצוין. תודה רבה. בשמחה.